נולדתי באמסטרדם באפריל 38. עברית זה 15 בניסן, יום ראשון של פסח. סיפרו לי שאני נולדתי במוסף. אבי היה בבית כנסת, היה שליח ציבור, ואמרו לי שמיד אחרי התפילה הוא אמר, הוא צריך לרוץ לבית חולים היהודי לראות מה המצב, ואז אני נולדתי. השם של האבא, אברום אבא, בקטר, ובעצם הסבא שלו בא מטלס בליטה ועבר לאמסטרדם ב-1880, וכשהתחיל להביא קצת כסף, אז הוא נתן לכתוב ספר תורה. אחרי שנגמר, הוא הקים מניין משלו, זה קורא לזה פקטרס מניין. אמא שלי, רויזה פייגר, היא נולדה באושוויצין, במקום שהרבה יהודים, שליש מהעיר היו יהודים. הסבא היה חסיד בובוב, ואחר כך הסבא שלי עם הילדה עבדה בברסלאו בגרמניה. הרחוב איפה שאבי שכר דירה אחרי החתונה, ושם היו גרים עד הסוף, וזה היה אזור שגרו די הרבה יהודים, אז הבית היה מאוד יהודי עם השיעורים, וגם כן, כל העסק עם הספרים, זה היה בבית. היה להם ביתן גדול בגינה, גרנו קומות קרקע, אז הגינה והביתן שם היה מלא מלא ספרים, וגם בכל פינה של הבית עמדו ספרים, שזה הרוב היה של המסחר. אחי אהרון, הוא היה הראשון, ואחר כך אני, ועוד אחות יותר קטנה, לאה, שהיא הייתה משנת 40, זאת אומרת, ממש כמה ימים אחרי שהגרמנים נכנסו להולנד, אז היא נולדה.
בשבילנו היהודים די מהר התחיל כל מיני גזירות נגד היהודים, מה שאסור להם לעשות, עד שלאט לאט התחיל להיות יותר קשה. כל היהודים היו צריכים למסור את כל הכספים שלהם לאיזה בנק שהגרמנים שדדו, וגם כל מיני כלי כסף, אז צריכים למסור. הספרים שלנו, הגרמנים שדדו, הביאו משאיות שלקחו את כל הספרים, מה שהם מצאו. בין 20,000 ל-30,000 ספרים שלקחו, הרבה דברים גם בערך גדול. הסבא, אבא של אבא, באיזושהי סיבה, עזב את המניין הפקטרים ונכנס לבית כנסת של הרוסים, קראו לזה, וקיים עד היום. נדחי ישראל כנס, ככה זה השם הרשמי. והוא היה שם הגבאי וגם שליח ציבור, ואחרי שהוא נפטר, אז אבא שלי לקח את זה, את הג'וב שלו. ההורים הבינו שזה מסוכן מאוד, ואז החליטו יום אחד עם שלושת הילדים, אחי הגדול אהרון, אותי, הייתי באמצע, ואחותי לאה, שהייתה רק בת שנתיים אז, והצליחו מן הסתם דרך מבריחים לעבור את הגבול, אז הייתי צריך לקבל זיוף נערות, וזה היה מחתרת בהולנד התעסקה בזה, הם עזרו בזה. הגענו לאנטוורפן, ומאחר והסבתא שלי מצד אבא הייתה משמה, והיה הרבה קרובים שמה, והם עזרו להם להכין את הבריחה הלאה, משום הכוונה הייתה לנסות להגיע לשוויצריה. ואז יצאנו ברכבת, אמרו שרכבת מסוימת, ביום ראשון לפריז זה הכי בטוח, למה משום כל החיילים הגרמנים שיש להם קצת חופש, אז יוצאים לפריז, ואז לא כל כך פותקים. הילדים כל הזמן שאלו, אנחנו הילדים, כן? שאלו, האם אנחנו בדרך עכשיו לארץ, ארץ וארץ ישראל, כן? וזה היה מאוד מסוכן, משום היינו גויים, כאילו, כן? אז לא צריכים להשתיק אותם. ככה שיפרו לי אנשים שהיו באותו איזור בתוך הרכבת. כשהגענו לגבול בלגיה צרפת, אז עברנו את הגבול, ואז עצרו, ובאו חיילים גרמנים, ובדיקה תפשו את אמא שלי, שהיא הייתה נראית יהודייה, היא גם הייתה אימפריה נוכרית, ותפשו אותה, הוציאו אותה מהרכבת, וזה הביא אותה יחד איתם לבית סוהר. ואבא שלי לא גילו שהוא יהודי, אז הוא נשאר עם האחרים. אז הוא החליט, אני לא משאיר את אשתי לבד, ואז הוא נכנס יחד איתם לבית סוהר.
לקחו אותנו, את שלושת הילדים, העבירו אותנו לאמסטרדם, והיה להם כתובת לאן צריכים להגיע. זה היה נייבי פקטר, בן דוד של אבי. הם החליטו, הקרובים, מה לעשות איתנו, ואחי הגיע לדוד אחד, ואחותי ואני הביאו אותנו לדוד אחר, מוישה קון קראו לו, ושם היינו זמן מה. היינו אצל הדוד כמה חודשים, לא יודע בדיוק תאריכים, והדוד סיפר לי אחר כך שהייתי ילד טוב, אמרתי יפה ברכות וברכת השחר בבוקר. חלק מהאנשים חשבו שזה הכי טוב למצוא מחבור אצל גויים. בדרך כלל היחסים היו מאוד טובים בין גויים ויהודים, אז כמובן זה היה קשה למצוא אנשים שהעיזו לסכן את חייהם בכדי להציל יהודים. זה צריכים מאוד להעריך את זה לאלו שעשו את זה. הדוד והדודה החליטו שהדרך הכי טובה שלהם היה למצוא מקום למחבור, ולדוד היו קשרים מאוד טובים עם המחתרת, ואחד אדם מסוים, והוא הצליח למצוא הרבה כתובות בשביל אחותי, בשבילי, ואחר כך בשביל הילדים שלו, והם בעצמם, וגם הורים, היה לו עוד הורים. הייתי במקום נפתלי פקטר, והפכתי ללאו יאנסן, זה היה השם שלי שהיה לי, שהיו לו נערות על זה, ומן הסתם הורידו לי את הציציות והכיפה וכו', והלכתי עם הקסקט, זה אני זוכר, ומצאו נזירה קתולית שהסכימה לקחת אותי מאמסטרדם לדרום, לפנלו, שהיה מרחק די גדול. הנזירה הביא אותי ברכבת לעיר פנלו, זה לקח יומיים להגיע לשם, ושם הביא אותי לכתובת שהיה לה, זה היה כתובת של הגוי הזה. הגוי הזה קראו לו יוזף קונדרס, הוא היה אלמן כבר מספר שנים כנראה, אני מעריך שהיה בערך 50, שום היה לו בת נשואה, בן שהיא היה בערך בגיל שלי, ורק יום ראשון מדי פעם בא לבקר אצל אבא, וכשהביאה את הילד אז אנחנו שחקנו ביחד, זה מה שאני זוכר. ובמקצוע היה צייד, היה לו רישיון לזה, והיה לו רובה, ואני עזרתי לו אפילו זה, אני זוכר, לפעמים היית צריך למלא כדורים עם חומר נפץ, ואני עזרתי לו בזה. מה שהוא תפס, בעיקר שם זה ארנבות, אז הוא מכר את זה, הפרנסה שלו, והוא היה מעט מאוד בבית. הוא ביום יצא בבוקר עם הרובה ולצוד. היה איזו אישה שדאגה כמה שעות בעד ביום, מן הסתם בשלה, ואולי נקטה קצת את הבית. אז הוא סיפר לחברים השכנים, שהיה לו בן דוד באמסטרדם, ברוטרדם, לא יודע, והפציצו את הבית, וכולם נהרגו. אני הייתי בחוץ, אני נשארתי בחיים. אז אני הייתי בן של בן דוד שלו, והוא לקח אותי, ההורים לא נשארו. אז תוצאות מזה היה שהיה לו סיפור טוב. אני לא הבנתי בתור ילד ש... הוא סיכן את החיים שלו בכדי להציל אותי, ורק הבנתי אחרי, בשנים אחרי זה.
קיבלתי חינוך נוצרי קתולי, מאוד מאוד דתי, והלכתי לכנסייה כל יום, בבוקר, זה היה בשבע, הייתי צריך להגיד, כמו שאנחנו אומרים, ברכה לפני האוכל, זה איזו תפילה קצרה שאומרים לפני האוכל, ואז הייתי כבר רגיל, שלא אוכלים סתם, אוכלים מתפללים, מודים לשם שיש אוכל. והסדר שלי היה רגיל, כמו כל ילד, הייתי צריך כנראה בגן, ואחר כך בית ספר. מה שאני זוכר רק שהייתי תלמיד מאוד חרוץ כנראה בבית ספר, קיבלתי ציונים מאוד טובים. זה היה מאוד קרוב לגבול הגרמני. היו הרבה מקומות איפה שהפציצו את הבתים. ופעם שחקנו בחוץ, ואני איזה חבר, ופתאום היה עסקה. ושחקנו איזשהו מקום שהיה שם כנסייה שהופצץ באיזה, כבר קודם, ונשאר שם איזה כספת, איזה ארון של אבן, איפה ששמו כנראה את הדברים של הכנסייה, הדברים החשובים. אז אמרתי לחבר שלי, זה מקום טוב, שם זה מוגן, מקום לרחת הביתה, לריץ, אפשר להיות שם בהגנה. ונכנסנו, באמת נפלו סיסים וזה, שם בסביבה, אז כמובן לא קרה כלום. אבל הלכתי הביתה, וכשבאתי ראיתי שעמד בית, זה שכנים, גם בצד השני, הבית שאיפה שני הייתי צריך לראות, קיבל אופן ישיר איזה פצצה, ולא נשאר כלום, לא אבן על אבן לא. אז כמובן כשהייתי באמת הולך הביתה, אז לא חסר שלום, אז לא הייתי נשאר בחיים. וזה, רק אחר כך הבנתי את זה, אבל זה היה, ואז היינו צריכים לעבור למקום אחר, כמובן. טוב, הייתי ילד קטן, כן? רק כשיצאתי מהמחבוא, הייתי רק שבע וחצי. כן, שלוש שנים הייתי שם. אחרי שגילו שהולנד משוחרר, וזה היה כבר שמונה חודשים אחרי שאני בעצמי שחררתי, והיה התכתבות עם הסבא שלי מצד אמא, גולדשטיין, יעקב גולדשטיין. אז הגויש שלי, אז הוא אמר שהוא מאוד אהב אותי. הייתי ילד טוב, אז הוא אהב אותי, כך הוא טען. אז הוא סירב למסור, ולא, אני לא מוסר את הילד. ואז הסבא, דודה, הדוד, התייעצו ביניהם מה אנחנו עושים, ואז היה פתאום רעיון לסבא שלי, הבריגדה, הם היו בהולנד, ובמקרה אפילו היו במקום לא רחוק איפה שהיה המחבוא שלי, באיינדהובן היה. הסבא שלי גילה שיש לו שם איזה קרוב רחוק, בן דוד שני, שלישי, והוא הולך אליו ואמר, אתה צריך לעזור לי, אני צריך להוציא ילד מגוי, נכד שלי, ואתה צריך לעזור לי. אז בכל אופן הסבא הצליח לשכנע אותי שלפעמים דבר שלא עושים, אסור לעשות ואי אפשר לעשות, עושים בכל זאת. וככה ביום ראשון מסוים הוא הולך עם, אני חושב, איזה זחלן ועם תותח גדול, יצא עם עוד חיילים, יצאו עם הדוד והסבא, יצאו, נסעו לכפר הזה, פנלו, ואני זוכר
שרחו אותי החוצה, סיניור היה נוכח, ושמעתי צעקות גדולות מאוד, אז הוא הסכים, הוא הסכים לשחרר אותי. הגוי אמר לי, אתה תלך עם האנשים האלו מחר בבוקר. וקיבלתי את זה, לא היה לי שום, לא כל כך קשר עם ה... אפילו אחרי 3 שנים, זה מוזר, אבל כך היה, לא היה לי שאלות למה ואיך. אמרו לי ללכת, זה הלכתי. מה שאני זוכר, אחר כך בסוף היה איזה דוד מצד אמא, שבא, והוא לא ספר הרבה, אז רק אני זוכר שהיה די קרוב לחג המולד, 1945, ושם מאוד הקדימו לשים את העץ הזה, ומסביב היה רפת וכו'. אז בגאווה גדולה הראיתי לו, תראה מה שבנו פה יפה וזה, אז נרות וזה, אז הוא אמר לי, גם לנו יש חגיגה עם נרות. כוון חנוכה כמובן, הוא לא הסביר יותר, אבל לא הבנתי כלום. אני זוכר את זה, שהוא אמר את זה, אני זוכר, אבל לא הבנתי בכלל מה הוא מדבר, מי זה אנחנו ומה זה, לא הבנתי כלום. ואני זוכר שעזרו לי את הדברים שלי, ובאו לקחת אותי, והלכנו קודם למקום איפה שדוד היה גר, קראו לזה אנסחדה, זה היה במזרח הולנד. הדוד והדודה, אלי פקטר ובטי קראו לה דודה, וסיפרו לנו שאבא ואמא שלחו אותם מצרפת, מבית סוהר לבלגיה, ושלחו אותם לאושוויץ, ושם נרצחו. סיפרו לי גם אחר כך שאחרי שחזרנו, להחזיר אותנו לבן דוד הזה, לוי פקטר, אז הגיעה שם גלויה מאושוויץ או מדרך לאושוויץ, לא יודעים איך זה הגיע. בכל אופן, יד לכולה ללוי פקטר, כנראה הם קבלו דוח עוד בבית הכלא, שהילדים באמת הגיעו בשלום לאמסטרדם. שם הם כתבו למשפחה, geeft de kinderen een goede Joodse opvoeding, opdat we weten waarvoor we lijden. Tenu leladim, genoeg jodi tof, de maan nedaas abu maanach nasovlim. Gam ishti ata nitzol shoa, כשהתחתנו, אנחנו אמרנו, אם ארץ השם נקבל כילדים, אי אפשר לחנך אותם חינוך יהודי בהולנד. ואנחנו החלטנו, זה לא בשבילנו, אז צריכים למצוא מקום יהודי טוב, וזה כמובן הכי טוב זה בארץ ישראל, אז החלטנו את זה כבר בחתונה. היו לנו 4 ילדים שעלינו ארצה, ועוד 4 נולדו פה בארץ. וברוך השם, יש לנו כבר הרבה, מעל 90 נינים יש לנו. אז ברוך השם, כולם הולכים בדרך שלנו, דרך ההורים, מה שהילדים, ההורים רצו, חינוך יהודי טוב, והמשכנו את זה לדורות האחרינו. צריכים לזכור שכל אלו בגיל שלי, כולם היו או במחבור, או נצלו מאיזה מחנה, או
הצליחו להגיע לחוץ לארץ, חוץ להולנד, וניצלו. אני מודה כל יום לקדוש ברוך הוא שנשארתי בחיים, הציל אותי עם הרבה ניסים. הייתי נוהג להסתכל לצד החיובי. זה היה גזירה, ואין לנו מה לשאול למה זה כן, למה זה לא. הרבה צדיקים גדולים, חכמים גדולים נרצחו, וכל אלו, המיעוט הקטן שניצל, אז היה החלטה בשמיים שאלו צריכים להישאר בחיים. וכך צריכים להסתכל על זה.